זה כבר קורה שני עשורים. אוקיי, בואו נדבר לפני הדבר הזה. מי בעצם דאג לפרק אתכם ולגרום לאלמנט הזה של השבר? לפיד אכל את הדסה שהוא בישל. לפיד עם עודה וטיבי. חשבו לחסל את בלד. לא חשבו קצת יותר קדימה. ולא חשבו נכון. בינינו, סליחה שאני קוטעת אותך, אם היה להם שכל פוליטי, הם היו נותנים לכם לרוץ יחד ומפצלים אתכם אחרי הבחירות. אם היה להם שכל פוליטי, ההצעה שלנו לחדש הייתה מתקבלת בישיבה הראשונה. רגע, אז תמשיך על מאחורי הקלעים של לפיד וטיבי ועודה. הם המשיכו לעשות את זה במהלך כל הקמפיין. היה לה אנחנו כמעט, אני קיבלתי כ-140,000 קולות. 138,000 קולות. 139,000 קולות, היה חסר לזה 15,000 והייתי עובר. אם בשבוע האחרון טיבי ועודה לא היו ממשיכים את ההסתה שלהם שבלד לא עוברת את אחוז החסימה. ורעם לא הייתה יוצאת עם קמפיין, ללא כל בושה, לפגוע בבלד. בלד הייתה מקבלת עוד 4 מנדטים. כמו שאמרתי פה ובכל אולפן אחר, המפה הפוליטית הייתה נראית אחרת. אוקיי, אבל תספר לנו איך באופן, ראינו וואטסאפים של הלל קוברינסקי, יד ימינו של לפיד, ממש מתערב בהצבעה במגזר הערבי. באיזה אופן הם התערבו בהצבעה? ביום ההצבעה? יש המון דברים שאנחנו עדיין לא כל כך רואים, גם לא דובר על זה מספיק. אז הנה זה הזמן לדבר. נכנס הרבה כסף יהודי-אמריקאי כדי למנוע מביבי לחזור לשלטון, הושקע בחברה הערבית. הכסף הזה הלך לרעם, והלך לטיבי ועודי. דרך כל מיני עמותות להעלות את אחוזי ההצבעה בחברה. אחרת אי אפשר להבין מאיפה באו כל מה זה הקמפיינים האלה להעלאת אחוזי ההצבעה בחברה הערבית? אז זה מומן... למה יהודי אמריקאי, שבכלל לא מכיר אותנו ולא יודע איפה אנחנו חיים, ובכלל אנחנו לא מעניינים אותו, מתערב ושם מיליוני דולרים? מה האינטרס שלו? מצמרר מה שאתה אומר כאן, ראוי לחקירת משטרה, מה זה פה? אני חושב שההתערבות בחברה הערבית בבחירות האלה, צריך לבדוק את זה. ומה עשו עם הכסף? שילמו למצביעים ללכת להצביע? או מה? בנו כל מיני מנגנונים להעלת אחוזי ההצבעה. איך? למשל? אוטובוסים בנגב, מוקדנים, מבית לבית, עבדו, מדובר במיליונים. לא במעט כספים. אם מותר לי רק להעיר... עבר לעמותות של רע"מ. עבר לעמותות של רע"מ ושל חד"ש-תע"ל. אני חושב שהם... אבל זה יהיה אפשר לבדוק את זה, כי זה נכנס, זה ייכנס להם לדוחות הכספיים באופן... או שכן או שלא. לא, זה חייב. את זה אתה מגלה, סליחה שמתערב, את זה אתה מגלה, סמי, אחרי הבחירות? לא, הוא ידע את זה קודם. ידעת את זה קודם. למי, למה לא דיברת על זה בקול רם? אני דיברתי על הכל בקול רם. איפה? אני, תשמעי. ון? בכל מקום, איילה. בעברית או בערבית? בערבית, בעברית, בכל השפות. היית אצלי הרבה, לא אמרת לי, הייתי עושה מזה סקנדל. אני אוהב לעבוד פוליטיקה הכי ישר בעולם. הכי שקוף בעולם, הכי ישר. אני מאמין שלדבר ישר ולדבר נכון, בלונג רן זה הכי טוב והכי משתלם. זה פעם שנייה, זה גם 2015, זה גם עכשיו, שיש כסף אמריקאי ואירופאי, של ממשלות זרות. יהודי אמריקאי. ויהודי אמריקאי. יהודי אמריקאי. מותר לתרום ליהודי אמריקאי, מותר לתרום לכל דבר. ממשלות שמתערבות, אני חושב שזה ראוי לוועדת חקירה. רגע, אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו. לא, גיל, בבחירות, אסור לתרום כלום שהוא לא מדווח. ברור, מה זה? יש לך פה שני עורכי דין. הוא מנוסה בעמותות. צריכה להיות חקירה, אבל אני חושב שהשבר, וכאן בלי קשר אליך, אלא למי שישבה לפניך כאן, השבר של המחנה של רק לא ביבי, שישב וחיכה לקולות שלכם, שישבו וכיססו ציפורניים, שבלד תיכנס לכנסת, זה השבר, עוד פעם, בלי קשר אליך, זה קשור לשמאל. רגע, אוקיי, גיל, שנייה, ברשותך. רגע, ברשותכם. הקולות שהצביעו לבלד, כן. הצביעו של לפיד יהיה ראש ממשלה, שנתניהו יהיה ראש ממשלה, של מי? איפה אנחנו מחלקים אתכם בגושים? אני רואה, מחלקים מפות, איפה לחלק אתכם? אנחנו אמרנו מההתחלה, יאללה, אנחנו לא חלק מהמשחק הזה של כן ביבי, לא ביבי. אוקיי. יש לנו פרויקט פוליטי משלנו, יצאנו, הצגנו אותו לאנשים, מדינת כל אזרחיה. מי שהשתכנע, הצביע בלד. אנחנו העברנו חלק גדול מהאנשים שלא רצו להצביע, כי הם לא האמינו לא בפרויקט של מנסור ולא בפרויקט של איימן, שהם ראו אותם מאוד דומים. מי שהצביע בלד רצה פוליטיקה אחרת,
והוא הצביע בלד בגלל פרויקט מדינת כל אזרחיה. רק כשנחדד את הנקודה הזאת, הכסף שזרם לרעם, זה ברור למה הם רצו, כי רעם הייתה חלק מהממשלה, והם רצו לשמר אותה כאם לפיד יקים ממשלה. כן. ולעודה וטיבי רצו גם להיות כמו רעם, חלק מהממשלה של לפיד. זה היה הרעיון. לפחות הם היו חלק מהגוש מההתחלה, אחרת את לא יכולה להבין את הקונספירציה למה להוציא את בלד. ובכל מקרה, הם לא היו עם ביבי. הם היו בטוח. לא, ברור. לא עם ביבי. ואז, מבחינתו, ככה היה... שמי, אני חושב שהטעות התחילה מההתחלה בזלזול של לפיד, תעל וחדש בכוח של בלד. הם חשבו שבלד תתרסק, שבלד תיעלם. אמרו לא נכון. אמרתי מההתחלה שהם אמרו לא נכון. אני ראיתי את זה קורה, כי אני הרגשתי את הרחוב, הרגשתי את האנשים. גם אנחנו דיברנו עם הרבה חברים בחברה הערבית. אני חושב שבלד עשתה הישג, בניגוד ל... בזמן הקצר עשתה הישג. וכדאי לשים לב בזמן הקצר, בתקציב של חק אחד, תקציב של חק אחד. אוקיי. זמן מאוד קצר, כאשר כל התקשורת, עם כל הכבוד לכולם, מסיתה נגד בלד, לא עוברים, לא עוברים, לא עוברים, כל יום. כל מכוני העסקרים בלד לא עוברת, לא רק שלא עוברת, כולם באולפן החכם עם כל היועצים, בלד רחוקה. ופוגעת. זה הבריח מאיתנו חלק מהבוחרים, זה פגע בבלד, וההסתה שהמשיכה, והם המשיכו תעל ורעם וחדש, המשיכו את ההסתה במהלך כל הקמפיין. אוקיי. בבתים, ב-SMS'ים, בווידאוים מזעזעים, נגד סמי אבו שחאדה, נגד בלד. בסוף, מי שעשה, מי שעבד ככה, כולם שילמו מחיר. אני מודה לך שטרחת ובאת מהצפון. תודה רבה לך. תודה, להתראות, כל טוב בטוח, כאן לא הייתה...